השבוע הזאת, שבת הזאת, אנחנו נקרא שתי פרשיות, ניצבים וילך. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם וגריך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך, לעובריך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. למען הקים אותך היום לא לאן, ויהיה לך אלוהים כאשר דיבר לך, כאשר נשבע על אבותיך לאברהם, ליצחק וליעקב. ולא ייתכם לבדיכם אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. כן יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. והיה, בשומעו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו לבו, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצמאה. לא יובה אדוני סלוח לו, כי אז יעשן אף אדוני וכינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה כתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר הזה. אני אסיים כאן, לעצור בפסוקים הללו, יש פה מלא עריכות דברים, אפשר לקרוא הרבה, כל פסוק וכל מילה פה, באמת מושכות את הלב, אבל מה שהלב חושק, הפנה יושק, בואו ננסה רק רגע לראות רבותיי, מה התורה רוצה מאיתם. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, אומר הזוהר הקדוש, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, דה ראש השנה, זה ראש השנה. ראש השנה כולם ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא, כולם עוברים לפניו כבני מירון, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, קטנים גדולים, זקנים, אנשים רמי מעלה, רמי דרג, צדיקים וחסידים, רשעים ובינוניים, כולם, מי לא נפקד לפניך כהיום הזה? יום גדול ואדיר ומי שנה. למה? מה המטרה? אומר הפסוק, למען הקים אותך היום לא לעם, הוא יהיה לך אלוהים כאשר דיבר אליו, כאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. מה המטרה? למען הקים אותך היום לא לעם. רבותיי, בואו ונשאל. מה קרה בראש השנה שאנחנו עושים ראש השנה? לא, אני לא ברור, נכון? אז אני אסביר. פסח היה יציאת מצרים, ויש לנו תאריך, י"ד בניסן. שהתורה קבעה שזה י"ד בניסן, תתווה בניסן, זה התאריך. חג סוכות יש לו תאריך של תתווה בניסן, זה בגלל, זה היה צריך להיות באמת בניסן. התור כותב למה עושים את זה באמת בתאריך הזה, כיוון שאז כולם, כל הגויים, כל העולם נכנסים לבתיהם, כי אז מתחיל להיות הלילה קר, והיום חם, אז זה לא מתאים כבר להיות בחוץ, אז נכנסים הביתה, אבל ואם היינו עושים את זה בחודש האביב, אז זה הזמן שכולם יוצאים החוצה. אוויר נעים, אביב, אז אם רואים אותנו עושים סוכה, הם אומרים, מה, הם עושים וזה כמו כולם בשביל להתעברר. כשאתם נכנסים, אנחנו יוצאים, להראות שזה רק בגלל ציווי השם. אוקיי, וב סיוון, קבלת התורה. כל חג יש לו זמן. עשירי בתשרי, שזה יום הכיפורים, גם כן. זה היה היום שמשה רבנו ירד ובוסר בסליחה ומחילה וכפרה, שהשם ביסר לו שהוא מה סלחתי כדבריך על חטא העגל. אז היום הזה נקבע לדורות ליום סליחה, מחילה וכפרה. מה היה בראש השנה? שנהיה ראש השנה. סתם, בחרו תאריך. ולא תמצאו בכל התורה כולה, רבותיי, תאריך של חג שמתחיל באלף בחודש. אין. בכסל ליום חגנו, איזו חג שהחודש מתכסה בו, זהו ראש השנה. מה קרה בראש השנה? אתם יודעים מה קרה? אומר המדרש, חפהי בתשרי נברא העולם. חפהי בנברא העולם, ובאלף, בחפהי, באלול נברא העולם, באלף בתשרי נולד אדם הראשון. עד אז, הקדוש ברוך הוא היה מלך על מי? אין מלך בלא עם. זאת אומרת, מלכותו של השם מתי התחילה על בני האדם? באלף בתשרי. זה היום תחילת מעשיך. זה יום תחילת מעשיו של הקדוש ברוך הוא, מה פתאום? לפני זה העולם נברא.
מה, ביום שנברא האדם הראשון, באלף בתשרי? תחילת מעשר, רבותיי, כל המעשים שנבראו הם לצורך האדם. כדי שהוא יהיה. בלי אדם, אין עולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ בצביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם. אז ממילא רבותיי, יום ראש השנה זה יום טקס ההמלכה הראשון של הקדוש ברוך הוא שהוא היה מולך על אדם הראשון. והתאריך הזה חוזר מדי שנה בשנה שאנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. אנחנו עושים את הקדוש ברוך הוא, איך קראנו פרשת שבוע הקודמת? את אדוני האמרת היום להיות לך לאלוהים, ואדוני האמירך היום להיות לא לעם סגולה. מה זה האמיר? אומר רש"י, אין לו חבר במקרא, לא יודע מה זה האמיר, אבל האמיר זה ייחוד. אומר רש"י והאמירך, כנראה שזה כמו התאמרו כל פועל יבין. מה זה התאמרו? יהיו חשובים. האמירך עשה אותך חשוב כמו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגויים קדוש. זאת אומרת, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למטה, הוא ממליך אותנו למעלה. מה כתוב בתפילין שלנו, אומרת מורה מסכת ברכות? שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד. ומה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? אומרת מה בתפילין שלו כתוב, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, הוא אומר עלינו אחד. אין אף אחד חוץ מאיתנו בעולם. כל מה שאתה רואה זה תפל אליך. סינים, יפנים, אינדיאנים, כל המיליארדים אח שלי, זה תפלים אליך. אתה מרכז הבריאה, והם התפלים לך. כדוגמה, כמו שהגמרא אומרת, שאדם שיש לו יראת שמיים, כל העולם כולו כדאי הוא לו. אומרת הגמרא, שכתוב, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא, את מצוותיו שמור כי זה כל האדם. אומרת, מה זה כי זה כל האדם? כי בשביל זה נבראו כל האדם. בשביל האדם הזה, כל העולם כולו נברא אלא לצוות לזה. יש אנשים שקוראים את הגמרא, לצוות לזה. תלמדו לקרוא. צוות. צוות, צוותא, רש"י אומר, לצוות לזה, שהוא לא ישעמם לו. אם הוא יהיה פה לבד, שעמם. זאת אומרת, כשבחור ברא בשבילך, שאתה יראה שמיים, אתה רואה את כל הגלובוס? כל מי שאתה רואה אנשים פה בעולם, זה שלא ישעמם לך. שבבנק תלך, יהיה מישהו פקיד שם, באפייה תלך, יהיה מישהו שימכור לך פיתה. הבנת? בקצבייה, שיהיה מישהו יביא לך בשר. אתה מרכז הבריאה. שנבין, רבותיי, מי אנחנו קודם כל. אנחנו אומרים אני לדודי ודודי לי, איזה יופי. לפני שאתה מדבר איתי על אני לדודי, מי אתה בכלל, אתה יודע? מי אני? מוישה. מי זה מוישה? אני. מה אתה? מה אתה? אתה תלפל, מה אתה? מה אתה? בעל חיים, דינוזאור, איגואנה, מה אתה? מה אתה? מה מטרת חייך? מה אתה עושה פה? אני לא יודע, אני אגיד לך את האמת, באתי לעולם, לא שאלו אותי, אני אגיד לך את האמת, אני לא... היה פעם שיר חזק, אני אומר לך את האמת, זה שיר אמיתי, זה שיר מדאורייתא. אתה צודק? באת לעולם, לא שאלו אותך. לא שאלו אותך. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת, הכל כפייה דתית, על כוחך, על כוח... ועל כוחך דין וחשבון. הבנת? אוקיי, מי אתה? אם אתה לא תדע להגדיר את הזהות שלך, רבותיי, תעודת זהות זה א' ב' של בן אדם. זה לא אפ. לא, תעודת זהות עם הנרתיק הכחול הזה, או היום יש תעודת זהות, איך קוראים לה? הביומטרי. חזק וברוך, ביומטרי. עוד מעט ישימו לנו שבב באוזן, כמו לפודל. הלו, זה לא מה שעושה אותך בן אדם, התעודת זהות. הזהות הפנימית שלך, מי אתה? 242, לא חמוד שלי, לא מספרים, מי אתה? לא יודע להגדיר. קודם כל שאתה אומר אני לדודי, תדע מי אתה, מי אתה? אני בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני נזר הבריאה, בשבילי נברא העולם, רבותיי, שיא הגאווה. כן, ויקבל לי פה בדרכי השם. אך לי, אתה רואה את האוקיינוס? שלי. אתה רואה את האנטארקטיקה? שלי. אתה רואה את כל ארצות הברית? USA, United States of America. שלי. אתה רואה את הסינים? כל אלה? גם שלי. יפנים? שלי. בואי נה, מי אתה תגיד לי? אני? אבא שלי זה השיר הכי גדול. איך קוראים לו? ברור. אדון הכל היה הווה ויהיה, תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, גם הגלקסיות שלי. הכל הוא נתן לך, לי, לנו, שאנחנו בניו של מקום. בשבילך נברא העולם. העולם, רבותיי, זה לא כדור הארץ, זה כל העולם כולו. בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם, שנאמר בראשית ברא אלוקים.
וישראל נקראו ראשית, כמו שאומר הנביא רמיה, קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו. כל אוכליו ישם ורעה תבוא עליהם, נאום אדוני. אנחנו הראשית, המובחר. מי שלא יודע מה זה ראשית, ראשית ביקורת מתיכת תביא בית השם אלוקיך, ראשית זה המובחר שיש. עם ישראל זה המובחרים שבעולם. 60 ימי המלאכות ו80 פילגשים ועלמות אין מספר. יש מלא גויים. אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאימה, ברה לי יולדתה. זה עם ישראל. אם אתה לא מעריך את עצמך, יש לך בעיה. תלמד להעריך. טוק טוק, מי אני ומה שמי. איך קוראים לך אח שלי? אתם יודעים, כתוב בחז"ל, כתוב בספרים שיש מעלה גדולה אחרי תפילת 18 שאתה מסיים, לפני ולרצון האחרון, לומר פסוק. שמתחיל באות הראשונה של השם שלך, ובאות האחרונה של השם שלך מסיים. למשל, אני קוראים לי רפאל, אז יש לי פסוק מאוד מאיים. ראו אתה כי אני הוא ואין אלוהים ממדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. מנתם? אז זה פסוק ארוך, אבל פסוק. למה שהאדם ישכח? כתוב שהאדם מת שוכח את שמו. אתה רוצה לזכור? תגיד את הפסוק. תגיד לי, מה זה, בן אדם שכח את השם שלו? שאל אחד מהאדמו"רים, מי שוכח את השם שלו? הרי הרב יש אנשים שאפילו בחיים שלו הוא לא זוכר איך קוראים לו. אתה רוצה שאחרי שהוא ימות יזכור איך קוראים לו? הוא זכר את כל מה שקוראים לו רק בגלל הייעוד שלו בעולם הזה לעולם הזה. ברגע שהוא הגיע לעולם הבא, לקטעים של העולם הבא, הוא כבר שכח מה שמו, כי אין לו כבר עם מה להתעסק. אז אתה מזכיר פסוק, אז יש משהו רוחני שידבק בך, שיזכיר לך איך קוראים לך. הוא שכח איך קוראים, אנשים אומרים, אתה יודע מה, אני אגיד לך את האמת, מרוב שהוא עסוק, הוא שכח איך קוראים לו. הם צודקים. עסוקים בשטויות ובעבלים של העולם הזה. מה מטרת חיינו? הגדרה! לאכול שטויות. פיל אוכל הרבה יותר טוב ממך, אח שלי. הרבה יותר טוב. גמל. מה, אתם רואים את הבעלי חיים? כל הזמן רק אוכלים. לא מדברים לשון הרע, אין להם מחלוקות. אוכלים, אוכלים, אוכלים. וזה לא נקבע, תאכלים! תורף! מה, דברת לאכול? בשביל מה אתה אוכל? שיהיה לי כוח. למה צריך כוח, אחי? צריך לעבוד. בשביל מה צריך לעבוד? כסף. מה צריך כסף? בשביל לאכול. זה אהבל זה. בשביל מה צריך לאכול? שיהיה לי כוח. בשביל מה לי כוח? בשביל לעבוד. מה, נה, חמור אוכל יותר טוב ממך, תאמין לי. הרבה יותר טוב ממך. אנשים אומרים, הוא עובד כמו חמור. הלוואי שיעבוד כמו חמור. כמה שעות ביום חמור עובד, תגידו לי? 5 שעות. טפחה אדמה, בצל יבש, אתם זוכרים אותם, את העגלות האלה. אבטיח, כמה שעות הסתובב איתו. חמור חזר לרובה, עוד לנח. יש אנשים היום עובדים 12 שעות ביום, המחמירים 14, 15. אבל הוא קנה דירה! הוא קנה דירה! אני אמרתי פעם באיזה השכרה, אמרתי לו, חברים, יש לי משהו, איזה קוריוז בשבילכם. תראו, בן אדם בא לעולם הזה, מה משאת נפשו של כל אדם? לקנות בית. זה הנכס הכי רציני שיש בעולם היום. כמה עולה בית? אוי, השתבח שמולד. כמה שיותר אפסים, כל הרבה באפסים, הרי זה משובח. ויראו אותו כל אפסי הארץ. כמה שיותר אפסים יש יראה. אפסים, חזק וברור. שאלה לי אליך, אח שלי. מי שלא יודע, היה מחקר פעם שבן אדם בזמנו היה לוקח משכנתה בגיל 25 ל-25 שנה. זה מחקר, זה סטטיסטי. זאת אומרת, בגיל 50 הוא היה גומר. היום, המחקר אומר שאנשים בגיל 35 לוקחים משכנתה ל-35 שנה. אחד בא לחבר שלו, אחי, תגיד מברוק. מה מברוק? מברוק. אללה אחי, אני בן 70, סיימתי את המשכנתה. סיימת גם את החיים, יא אהבל. מה עשית? חיית, קנית דירה ושמו אותך בתוך שיש, סגרו. אתה לא מטומטם? ספר לי. אני חושב איתכם בקול, אולי אני לא נורמלי. תגידו לי, שאני אקשיב, שאני אדע. על מה אתה חי, בן אדם? הוא לא רואה את הבית, הוא קנה בית? הוא נהנה מבינו? איך שהוא מגיע, הוא נרדם באוויר עם הנעליים. הוא עבד כל כך קשה. מתי יש לך זמן לראות את הבית? מתי? אתה לא חי, בן אדם. אני רוצה להגיד לך שאתה לא יודע מה זה חיים. אנחנו בראש השנה נאמר לקדוש ברוך הוא, זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים. שואל הקשקוש, מה אתה צריך חיים, תגיד? לאכול, לשתות. אני אברא אותך גמל שלמה. אני אברא אותך סוס, איגואנה, ג'וק. וואלה, זה כיף להיות ג'וק, אתה מוגן, אתה דייר מוגן. אתה יודע, יש מחקר שאומר שאם ירד אטום בעולם, היחידים שישארו זה הג'וקים. קרינה לא עובדת עליהם. רואה ג'וק שומע אטום, מסתובב, ליד הקרינה, מבסוט, לא קורה לו כלום. ואתה בר מינן, נמס, עיניו. אולי אני אהיה ג'וק?
כל כך טוב בלהיות בן אדם, ספר. שואל הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש דבר נצרך כל כך יקר וחשוב, למה אתה צריך אותו? זוכרנו לחיים! מי ששמע, הוא רוצה לחיות? כן, מה? מלך חפץ בחיים! נכון, אני חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים! אוקיי, למה? למען אך אלוקים חיים! שאני אוכל לחיות בשבילך, שאני אוכל לעשות את התורה שלך, שאני אוכל לקיים את המצוות שלך, שאני אוכל לפרסם את השם שלך בעולם, שאני אוכל, יהיה לי על מה לחיות ועל מה למות, שיהיה לי בחיים שלי תכלית, שיהיה לי כיף, שיהיה לי אושר, שיהיה לי שלווה. אין שלווה אלא בבית המדרש. רבותיי, תעשו סלטות באוויר, תטיילו איפה שאתם רוצים, תעשו בנג'י, קנג'י ומנג'י, מה שאתה רוצה. בחיים שלך, בחיים שלך, אתה לא תגיע לרגע של שלווה ונחת של בית המדרש. אין דבר כזה. אני נשמע אולי יזוי, לא נורמלי, מטורף. אף אחד לא יבין את זה עד שלא יטעם את זה. טעמו רק כתוב השם אומר דוד המלך. לא תטעם, לא תבין. הרגשה של תפילה. לא לבוא לבית כנסת. יש כאלה אומרים, יש אחד שהולך לעבודה, ויש אחד שהולך לעבוד. יש כאלה שהולכים לעבודה. הולכים לעבודה. אבל מה הוא עושה שם? אני אוהב, לחב קפה. עכשיו שעה הוא מכין את הקפה. הוא עושה ייחודים על כל סיבוב בכפית. עושה קצף, יש איסור דאורייתא, ולא יהיה קצף בבני ישראל, אבל הוא לא עושה קצף. עד שהוא שם את המים, ועד שהוא הולך תתי תתי להביא את החלב, הוא הולך שותה את הקפה עם הסיגריה, ליהנות מהקפה, מה אתה גנוב, מה אני שותה את זה ככה, מה זה, מה זה פה, שטים אחי, תן לי. הוא שותה את הקפה, ויגולי, שעה הוא רק שתה קפה המזרוב. עכשיו, מה עם ארוחת בוקר, אחי? בקיצור, הוא בעבודה, הוא לא עובד. הוא גזלן שגוזל את בעל הבית. יש אחד בא לעבוד. הוא בן אדם תכליתי, מגיע ועובד. הוא נותן שעות, הוא נותן עבודה, הוא נותן פרס, הוא עובד. יש אנשים שבאים לבית הכנסת, ויש כאלה שבאים להתפלל. איך ראיתי בהרבה מקומות פתקים? אם באת לבית הכנסת כדי לדבר, לאן תלך כדי להתפלל? מה העניין? פה באים לפטפט, פה באים להתפלל. צריך להכיר, רבותיי, את העובדות. למה אני מבקש חיים? ביום הזה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא כותב מי יהיה פה ומי יהיה שם. מה אני צריך להוכיח לו? שאני רוצה להיות נתין של המלך. אני רוצה להיות נתין כזה שאני אהיה נתין טוב. נתין כזה של המלך שיפרסם את שמו בעולם. נתין כזה שמכיר במלכות המלך ולא מורד במלכות שחייב מיתה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. אין מי, אין מי. מי לא נפקד כהיום הזה? כולם. נמלך 40 יום. מחודש אלול עד ראש השעה עד יום הכיפורים זה 40 יום. זה כמו 40 סיעה של מקווה. נותנים לך תבילה. תבול אח שלי, תבול! תשאיר את כל הטומאה בחוץ ותישאר בן אדם. תקלף מעליך את כל הלכלוכים, תקלף תעולת הלב. תהיה בן אדם. תתקרב לאבא שלך. והיו אבונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. כשאדם אומר אני לא מרגיש שום טעם בתורה, זה לא שהתורה לא מהירה והיא לא טעימה. הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, בספרו מסילת ישרים אומר, אם אדם בא ואוכל מאכל טעים והוא אומר שזה לא טעים, אז האיש הזה חולה. אתם יודעים, בן אדם שיש לו חולה, יש לו חום, יש לו כאבי גרון, אז הוא מרגיש טעם תפל באוכל. אז הוא אומר, האוכל לא טעים. האוכל טעים, הגרון שלך מחרבת, אחי. יש לך דפקט בגרון. יש לך שם מוגלה, נהיה ביחד דם ואש ותמרות עשן, אתה בא טענות לאוכל. אדם שאומר שאין טעם בתורה, זה אומר שהגרון שלו דפוק. אדם שלא רואה את השמש מהירה, אומר, השמש לא מהירה היום, זה אסון, האיש הזה צריך ללכת לבדיקות למה הוא יתעבר כנראה. שמש לא מהירה היום? מה, ישיר השלט תכף השוב? תגיד, מה, אתה שוטה? שמש מהירה כל יום, המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה וראשית. תגיד, השתגעת? לא יודע, היום היא לא הגיעה. היום היא לא הגיעה, היום אתה לא רואה אח שלי. יש לך עיוורון. מי שלא רואה בתורה את הטוב, מי שלא נהנה מהתורה, הוא סתום. עם בית. אני יושב עכשיו בבית, וכל הבית חשוך. בואנה, מה קרה לשמש היום? אני אגיד לך מה קרה. לשמש לא קרה כלום. החלונות שלך, השמשות של החלונות, הם פשוט נהיו מלאים אבק, ומונעים מהאור לחדור.
אז אתה רואה חושך, בחוץ אור נפלא. קח סמרטוט, קח סחבה, קח קצת סבון, תשפשף את החלולות ווואלה, איזה אור. הבנת? אומר הפסוק, כי לא דבר ריק הוא מכם, אומרים חז"ל, ואם ריק הוא מכם הוא ריק. אם אתה מרגיש שהתורה ריקה, אצלך הריקנות, לא חסר באור, אצלך חסר. אנחנו של מי שלא מרגיש את התורה, רבותיי, זה סימן, זה בגלל שעדיין הוא טבוע בתאוות העולם הזה יותר מדי. הוא עושה עוונות, הוא עושה כתמים לעצמו, ואיוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. האיוולת, השטות שהאדם עושה, מסלפת לו את הדרך, עושה לו לא טוב, ועל מי הוא כועס? מה עשית לי? אני עשיתי לך, אתה פשוט לא נורמל. אדם הלך, קנה מוצר והשתמש בו לא כמו הוראות יצרן. ושבר את כל המוצר. יש לו אחריות? אין אחריות. יש לו טענות על בעל הבית? טענות רק על עצמו. אדוני, יש לך הוראות ברורות, למה חרגת מההוראות? למה פשעת? השם נתן לנו הוראות ברורות איך משתמשים בגוף הזה, איך משתמשים בחיים האלה. לא השתמשת נכון. אתה יודע על מי תתלונן? מה התאונן אדם חי גבר? על חטאיו. אם יש לך על מי לא התלונן, זה על עצמך. אתה לא התנהגת כראוי במוצר שקיבלת. קיבלת מוצר שקוראים לו גוף ונשמה. עשית סלט בתוך המערכת. על מי אתה מתלונן? אם היית משתמש בדברים נכון, מה אתה בלבל את המוח שלי? מרצדס! רולס רויס! עבודת יד! כל זה בדיחה, שטויות והבלים. אמרתי לכם פעם, אתה רוצה לעשות מקביל בין אדם לבין רולס רויס? קחו את האוטו הכי טוב שאתם רוצים. הכי מדומיין שלכם. הכי טוב בעולם, אם קחו את היום ב-10 מיליון. זה עומד מול גוף האדם? תגידו לי, אוטו חדש, רכב חדש. אחרי כמה זמן עושים לו טיפול? 15,000? מתי בפעם האחרונה עשו לכם טיפול? מתי החלפתם פילטר אוויר באף? פילטר שמן בדם, מישהו פה יחליף? לא, לא החלפתם. בן כמה אתה? 60. בואי נה, אתה לא אספנות, אתה אנטיקה. ואנחנו לא מתפעלים. מה, בן 60? צעיר, אחי. מה צעיר? אוטו בן 60, אתה יודע מה זה מתחיל אותו 60 שנה על הכביש? יאוולד, איך הוא נוסע? ואל תשכח שלאוטו החליפו שמנים בדרך, ופילטרים, וברקסים, והחליפו רפידות, והחליפו צלחות, והחליפו מזלגות, והחליפו כפיות. מה לא החליפו? תפוחים ואגסים. החליפו צמיגים. תראו לי מה לא מחליפים באוטו. החליפו אלטרנטור, והחליפו מצבר. והחליפו והחליפו. תכלס, האוטו שאתה רואה היום, יכול להיות שכבר החליפו את כולו. חוץ מבודי, כלום אין פה. מישהו החליף פה פעם משהו? אתה רואה בן אדם בן 90, בן 100, הולך? בואי נה. אם היית רגיל, בן 20, אתה קוראים לך אספנות, אחי. בן 20, כתוב לך מאחור האספנות. 20 זה שיא הכוח. לא טיפולים, לא מלבולים, הכל עובד. יש מנוע כזה בעולם. הרב שח עליו השלום פעם היה בבית חולים. הוא היה בחולה לב בערוב ימיו. אז הרופא של הבית חולים ניגש לרב, או כבוד הרב, אנחנו שמחים שהניתוח הצליח, ומה שלום הרב? אמר לו, ברוך השם. נו, הלב של הרב, ברוך השם. אמר לו, ודאי, ברוך השם, שתבח שמו לעד. מה אתה אומר על הלב? אמר לו, לב זה מכונה נפלאה, זה משאבה. הוא מסתכל עליו ואמר לו, תגיד לי, באיזה רכב אתה נוסע? או, הרבנים שוכללים, הרב שח, איזה רכב, מבין במכוניות. אמר לו, אני רק וולבו, זה פרופסור, זה ניתוחי לב. כל ניתוח זה בית. אמר לו, וולבו. או, וולבו. מה זה וולבו? אומר לו, זה אוטו מצוין, זה שוודיה, זה... איזה שנה יש לך? אמר לו, הרב, אני מקיים את הפסוק, וישן מפני חדש, תוציאו. אין דבר כזה, זה בלטה אחר, לקנות אוטו ישן ולהישאר אותו שנה הבאה. כל שנה מחליף של השנה, סדרה חדשה. אוקיי, אומר לו, הרב, תגיד לי אולי מה ההבדל בין וולבו של השנה? ולפני 10 שנים היה לך, אומר לו וולבו, ב-20 אומר לו וולבו. אומר הרב, אל תתרח, וולבו התחיל, ובולבו אני מסיים. הוא רק לא ידע שהוא מסיים ב-GMC, אבל לא משנה. בצבע שחור. אמר לו הרב, תגיד לי אבל בכל זאת, אני לא מבין, מה ההבדל בין וולבו של השנה לוולבו של לפני 10 שנים? לא, כבוד הרב, זה עולם אחר.
זה מנוע אחר, מנוע G, מנוע V, מנוע C, אל תשאל, איזה מערכות אחרות, זה הזרקה, זה... וואי, דברים כאלה. אמרו לו, הרב, הרבה המנוע השתנה? אמרו לו, בטח, ותיקח מנוע שלפני 20-30 שנה להיום, זה עולם אחר, זה עוצמה, זה... היום יודעים לנצל אותה, אפילו את המנוע הקטן, לעשות אותו חזק ועוצמתי. הרב, אני שומע, תשמע, מדהים. הוא לא מבין, מה הרב, אני חייב סוגיה את המכוניות, מה זה בגמרה? אתה אומר שהמנוע של השנה שונה משל שנה שם, בוודאי. ולפני שנתיים גם שונה, כל שנה משנים, שנה מלשון שינוי. כל הזמן משנים. אמר לו הרב, עכשיו תגיד לי, אדוני הפרופסור, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שנים אתה עוסק בלב ועושה ניתוחי לב. האם ב-20-50 שנה האחרונות ראית שהלב השתכלל? יש לב טורבו? אמר לו, לא. מה פתאום? זה אותו. ולפני 200 שנה, אמר לו, אותו לב. 500, אמר לו, הרב, אותו לב. אמר לו, איי, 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 תראה מה זה בורא עולם. אותו לב מהזוריית העולם, ותראה איך הוא עובד. 90 שנה, 100 שנה, 120. בתקופת אדם הראשון, 969 שנה חי מתושלח עם לב. קחו כל מה שבא שאתם רוצים, הכי טובה בעולם, תראו איך... אם היא תעבוד ברצף, שנה, שנתיים, תראו אותה עושה ככה. חל עזאזל. וואלה, זה עובד. ואיך הוא עובד? יש תדרים, יש לך בתוך הלב פולסים. חשמל. יש לנו חשמל בלב, בטריות. מפעיל, משתבח שמולד, איזה יופי. מי זה זה שנותן את החיים עליו? והלב שלך, רבותיי, הוא עובד לפי סדר. אם אתה יושן, הוא עובד יותר בשקט. אתם שמעתם פעם מכונות שעובדות? ימלא. איזה רעש עושה האוטו? רעש גדול, אבל מה יש לו אגזוז? אז הוא משתיק את הרעש. נכון? זה משתיק קול. מכונות עוצמתיות עושות הרבה רעש, עושים להם משתיקי קול. תארו לעצמכם שהלב שלנו היה עושה רעש. לא היית יושן, לא היית אוכל, היית נותן לעצמך בוקס ומת. עכשיו, זה לא רק לב. יש מכונה אחת שקוראים לה לב, יש מכונה שנייה שקוראים לה ריאות, יש מכונה שלישית שקוראים לה כליות, יש מכונה שקוראים לה כבד. אח שלי, אתה יודע כמה מכונות יש לך? אתה שומע אותם? וואלה, איזה שקל. לא יאומן כי יסופר. מי עשה את זה? בשביל מה הוא עשה את זה? שתאכל כמו בהמה ותישן כמו פיל. תגיד לי, בשביל מה? למה אתה? לא הבנתי. אנחנו, תגיד לי, זה לא נורמלי. והדבר הכי מדהים, אם אני אספר לכם היום, רבותיי, יצאה מכונית חדשה לשוק. מה זה? פיאט 500. פיאט 500 זה ישן, זה לא חדש. זה אחד נוסע 500 דוחפים, אחי, מה זה פיאט 500? אוטו לא זד. אין שם כלום, מה זה פיאט 500? אתה עושה צחור? פעם מישהו עושה פיאט 500 מתחת למשאית, נכנס לו מתחת למשאית. הוא עצר, הוא נכנס מתחת. עכשיו הוא נוסע, הוא לוקח אותו איתו. הלו, הוא מצפצף, נחשו לו שום מהקרוב. לקח אותו טיול, הוא אומר, עד שמישהו צועק לו, הלו, הוא אומר, מה קרה? תקוע לך קרטון באחורה. הוא רואה את הראשון, תוציא אותי. זה משהו חדש? זה אנטיקה. יצא פיאט 500, שימו להם, תגידו אם אתם מאמינים או שזה מדע בדיוני. זה פיאט 500. כשאתה לוחץ גז, המנוע נהיה מנוע 1000. יותר גז, מנוע 1500. יותר, מנוע 4000. אשלי, לקחת את הכדור הנכון היום? או שלקחת בטעות הירוק במקום הצהוב? משהו נדבק לך בזכר. מנוע 500 יישאר 500 לעולם. הלב שלנו הוא פיאט 500 שהופך למנוע 4000. איזה גודל הלב של האדם? הגודל של האגרוף שלך. רואה אותו? זה הלב שלך. זה הגודל. כמו האגרוף שלך בדיוק, לא פחות ולא יותר. זה הגודל שלו מתי? כשאתה רגוע. כשאדם רץ, רבותיי, הלב גודל עד כדי פי 2, 2.5 וגם 3. אני לא יודע איך הוא לא משתגע. אתה נרגע, לאט לאט. חוזר לעצמו. מה זה? מי עשה? אח שלי, אחים שלי, אל תשכחו, כל זה נעשה מפיצוץ. This is a bang bang. היה לי מישהו איזה פיצוץ בראש פעם כנראה, לאיזה דפקט אחד, שהוא החליט שהעולם נברא מפיצוצים. אני בפיצוצים ראיתי רק שאנשים מתים. עוד לא ראיתי שנולדים אנשים מפיצוצים. אני מחפש את זה. אבל כולנו יודעים שבורא עולם ברא את העולם לתכלית.
הוא לא ברא עולם סתם. אתה מבקש חיים, תספר לי על מה. אתה רוצה שהלב יפשיך לפעום והעברים יפשיכו למעול, הכל יהיה בסדר, אין בעיה. אבל תגיד לי, אתה מבקש מצרך כזה יקר, למה אתה צריך אותו? למענה חלוקים חיים. אני רוצה חיים משפיל באמת, להגיע לתכלית שלמענה נשלחתי. ראש השנה, רבותיי, זה יום שממליכים את המלך. ראש השנה זה יום שאני אומר לקדוש ברוך הוא, שמע ריבונו של העולם, טעיתי. לא הייתי בסדר. שכחתי אותך במשך כל השנה. אני חוזר הביתה. אני ממליך אותך עליי. אני מהיום רוצה חלילה לא למרוד בך. אתה ציווית על השבת, אני אשמור את השבת, כי כל שכופר בשבת כאילו כופר בכל התורה כולה, ודינו כגוי לכל דבריו, שחיטתו נבלה יינו יין נסך, ואינו מצטרף למניין, ואם הוא אומר קדיש אסור לענות אחריו, יש הרבה אולי לא יודעים את זה. מחלל שבת, אבא שלו מת, הוא בא להגיד קדיש בבית הכנסת, אל תענו לו אמן. הרב אומר מיד אם אתה רואה אותו, תגיד ביחד איתו קדיש, ושאתה לא צריך להגיד קדיש, בשביל שיהיה מותר לענות על הקדיש. קדיש לא שווה לירה. אתה מברך את הקדוש שהתגדל ויתקדש שמו, ואתה מחלל את שמו ובז לו? איזה ליצנות זאת? הייתכן כדבר הזה? תגידו לי אתם, אני רוצה לדעת מה קורה כאן. לחזור בתשובה, דנהפכה למילה גסה היום, הידעתה. מה אתה מבלבל את המוח? תמול ישב איתי מישהו במשרד. אין לכם את האמת, אין לי כוח. וואו, אני כמו כותל. כמה צרות של אנשים, רבותיי, אתם לא מבינים כמה זה כואב וכמה זה מתסכל, ויש אנשים שאתה יושב מולם ואתה פשוט רק מקשיב לו. אצל איוב כתוב, כשהוא היה בייסורים, חברים באו לבקר אותו, כתוב ואין דובר איתו דבר, הם לא ידעו מה לענות לו מרוב צרות שהיה לו. לפעמים יושב עם בן אדם, אתה לא יודע מה לענות לו גם. מה נגיד? הוא נשוי לאישה, אשתו חילונית, אמא שלה חילונית, אשכנזים ההורים שלה, הוא ספרדי, חם, היה מגיע לשיעורים, חזר בתשובה, הבן שלו התחזק, חזר בתשובה, הלך לישיבה, יש לו גם בת. אמא של אשתו מסיתה אותה להתגרש ממנו, הוא בן 50, מלחמת עולם. למה אתה החזרת את הבן בתשובה? למה? אני לא החזרתי אותו בתשובה, אבל לא עשיתי כלום. אני שמרתי שבת, הוא ראה אותי, פצח חן בעיניו, הלך שמה. היום בן 18-19, בן אדם חרדי, תלמיד חכם, יושב בישיבה, אומר לי, יודע מסכתות בעל פה. ולא מוכנים לקבל את זה. אם הוא היה הולך נהיה נזיר בודהיסטי, הם היום מקבלים אותו. אם היה עושה קעקועים בכל הגוף ונרקומן, הם היום מקבלים אותו. אם היה הולך נהיה נסיך משבט זולו, היה שם כיסם בתוך האף מפה לפה, היו מקבלים אותו. היה חותך את האוזן בצד אחד, משאיר אוזן בצד שני, מקבלים אותו. דתי! תגיד לי, מה זה? זה העם שלי? תגיד, הם נפלתם על השכל שלכם? מה, אני הכרתי את השורשים שלי? מה העוול שעשיתי? מה? לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם, רבותיי, לא יאומן. מה קורה כאן? מה ההתנקרות הזאת? מה, אתם לא יהודים? מי הייתה הסבתא שלך? סבתא של סבתא שלך? מה, הייתה צ'רקסית? אתם יהודים! לסבא שלך לא עשו בר מצווה, לא עשו ברית מילה? אני לא מצליח להבין. אם לא עובדים את הקדוש ברוך הוא, אני אומר, רבותיי, עד הסוף. אם הבעל הוא האלוהים, זה לא אני אומר, זה אליהו הנביא. לכו אחריו. למה אליהו מקצין? אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אם השואל הוא האלוהים, לכו אחריו. אוי, אליהו מקצין. אופו, אופו. תגיד להם, יש אמצע. אין אמצע. מי שבאמצע זה בוגד. אין אמצע. אתה לא תשחק עם הקדוש ברוך הוא, תעשה דתי לדעתי. הרב נוח, מנוח לך אתה תעשה. תעשה מה שהמלך אמר, כי אומר רבנו יונה בשאלו תשובה שלו. תקשיבו טוב למילים. כי אם אמור יאמר העבד לרבו, עבד יאמר למלך, כל אשר תצווה עליי יעשה חוץ מדבר אחד שלא יעשינו. אומר רבנו יונה בן מוות האיש, כי כבר שבר עול אדוניו מעליו והישר בעיניו יעשה. שמעתם מילים, אני מצטט לכם מילה במילה. מי שמסוגל לשבור מילה אחת של המלך, הוא כבר שבר את כל דברי המלך. הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד. מי אתה שתחלוק על מלך מלכי המלכים? לא הבנתי. זה נקרא מומר לדבר אחד בתורה. כן. יש מושג של מומר לדבר אחד. אבל אני לא באתי כאן לתת לאנשים על הראש כדי שירגישו שהם נבוכים ומסכנים. חלילה. אני באתי להאיר את העיניים שלנו ולהבין כמה אנחנו גדולים. אתם יודעים?
עם ישראל, פרשה קודמת, יש אנשים לא באו לבית כנסת. זאת אומרת לך, כי תבוא אני לא בא. מה יש? עד איזה כללות, אחי. אני אבוא בברכות. אחד כזה רבותיי, זה הבן אדם הזה לא נורמלי. מה אתה... אני אשאל אתכם שאלה. מי שעולה לתורה בכללות הוא מקולל? באמת, מה שטויות עליו? אמרתי, אני מוכן בכל בית כנסת שבית כנסת שיזמינו אותי, הלוואי לבוא לעלות בכללות. התורה כולה זה שמה דקות שבריחוי. כל התורה שמות של הקדוש ברוך הוא. התורה כולה היא ברכה. בתורה אין דברים לא טובים, הכל טוב. יש אנשים מפחדים לקרוא שלא יקפוץ עליו, דלקת, חרחור, קדחת, מי יודע מה יקפוץ עליו? זה מפחד. זה פשוט לא נורמלי. אתה חולה נפש. נשאל אתכם שאלה. יש פה בקבוק רעל. מישהו רוצה לשתות אותו. אני אומר לו, תשמע, תקרא לפני זה מה כתוב פה, מה זה? זו מזון, אני מפחד לקרוא את זה. מה, כתוב פה כל מיני רעלים, מפחיד, מה, שלא יקרה לי משהו. תן לשתות. מה אתה אומר מלחד כזה? הוא לא קורא, הוא שותה. זה שותה אמיתי. מלקרוא, לא יקרה לך כלום. אדרבה, אם תקרא את הכללות, אולי תיזהר ולא תגיע לידי העבירות שיביאו לך את הכללות. אבל אם תקרא את הכללות, וזה ילמד אותך לראות איך להתנהל, אשריך. אבל אם תעבור על מה שהתורה אומרת, ואומרת לך, אם תעבור על זה, זה מה שיקרה, מזה תפחד. מהעבירה, לא מהלקרוא, מהטקסט. ממה אתה פוחד? אני בפרשה הזאת לא בא לבית כנסת. משוגע לגמרי. רבותיי, עם ישראל שמעו 98 כללות, חץ, צדיק חץ כללות. הוריקו פניהם. כולם מזועזעים, נהיו צהובים, אמרו מי יעמוד באלו. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אדם שעושה עכשיו עסקה על 10 מיליון דולר, כותבים לו שמה תנאי עם העורך דין, שהוא מבטל את העסקה מתוך 10 מיליון דולר, עושה לו חצי מיליון דולר. בסדר? ככה זה מקובל. אם הוא עושה עסקה על 100 מיליון דולר, הוא יפסיד, זה 2 מיליון דולר, אם הוא יבטל את העסקה. אם הוא עושה עסקה על מיליארד, ותראו לעצמכם שהעסקה על 100 מיליארד, או על טריליון, אז אתה רואה רק את ה... אני בא ומסתכל, ביטול עסקה מחייב אותך לשלם 100 מיליארד דולר. מסתכל עליו, איזה מסכן, שם ישמעו, 100 מיליארד דולר. מאיפה הוא יביא? אתה טיפש, אתה מסתכל על הצד ההפוך של העסקה. מסתכל, אם זה קנס של 100 מיליארד, תראה לך מה גובה העסקה. על מה החתימו אותו? אתה יודע מה הוא קנה, אח שלי? הוא קנה את כל ארצות הברית. הוא הולך להיות עשיר העולם. אם הקדוש ברוך הוא כותב לנו 98 כאלה כללות, אז תארו לעצמכם, וזה אלה דברי הברית, זה שטר בינינו לבינו. אם זה העסקה, אם זה הכללות, אם זה מה שמי שמפר את הברית, תארו לעצמכם מה הרווחים. ספרו לי. מה אתה מסתכל על הכלל? מסתכל על... מה יש שמה? אתה לא יודע לקרוא נוסחה בכלל, אתה לא נורמלי. המטומטם הזה מסתכל. בואי נחי, הסתכל. הסתכל, מה? תגיד מברוק, חתמתי עסקה. השם יעזור לך, מסכן. מרחם עליך. תומתה? מחם עליי? השם ייתן לך דעת, אבל. אתה יודע איזה עסקה עשיתי פה? לא, מה קראת? אם תבוטה לעסקה, תבוטה לעסקה כזאת, יא תומתה. אתה יודע מה, אני הולך להרוויח פה? אני שאיל משלם פה, אתה ראית על כמה העסקה? וואלה, לא. העיניים שלו נפתחו 18 עיניים בכל צד. יא וולדי. אמרנו, אדוני, זה עסקאות לאנשים גדולים, זה לא לטמבלים. לא בשבילך, אתה הולך, קונה שתי מסטיקים במכולת, השלישי רושם. זה לא אני, בוא נה, אני מיליונר, יש לי כסף, אתה דפוק. מה אתה מסתכל לי על הכנס, טמבל? מי עובר את הכנס הזה? יש לי כסף לארבע עסקאות כאלה. אתם יודעים כמה כסף יש לי יהודי לקנות עסקאות כאלה? 100,000,000,000. נשמה של יהודי בלי גבול, בלי מחסומים, בלי כלום, חלק אלוה ממעל. מה אתה מבלבל לי את השכל? מה אתה מקשקש? כל אחד מהיושבים פה, כל אחד מאלה ששומע אותי, כל אחד שמבין קצת, יודע מה הוא, לאן הוא יכול לנסוק, אבל אנחנו אוהבים לחבוט את עצמנו. לא, לא, לא בשבילי, אחי. אני לא בנוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי, אני לא מנוי, אני לא צלוי. זה מבלבל את המוח. אתה יודע מי אתה, טיפש, אתה יודע מה אתה...
תסתכל. תסתכל מי זה ברא אותך. תסתכל מה זה הנשמה שלך שהיא חלק לא עמימן. אתה יודע מה שיש בקדוש ברוך הוא יש בך. מהו אין סוף אף אתה אין סוף. אתה יודע כמה כוח יש בנשמה. הוא מסתרת בתוך גוף מוגבל, אבל אתה לא מבין כמה כוח יש לך. ואם תגידו שאני מספר סיפורים, בואו נסתכל על גדולי ישראל, תגידו לי לאן הם הגיעו. לאן הגיע רבנו הארי? לאן הגיע רבי שמעון ברוך הוא? לאן הגיע רבי עקיבא? לאן הגיע רבי מאיר בעל הנס? ספרו נא לי! ותגיד לי זה היה פעם! בדורות שלנו! לאן הגיע הרב שטיינמן עכשיו? לאן הגיע מרן הרב עובדיה? לאן הגיע הרב שך? לאן הגיע הרב קניאבסקי? ספרו לי! בחזון איש, חפץ חיים! בוא נא! אין סוף ואין גבול ללמענך אלוקים חיים. שזה הולך במסלול של למענך, רבותיי, אתה מגלה שאתה טנק. אתה מגלה שאתה עוצמה. רבותיי, אם אנחנו נגלה את הכוחות שיש בנו, תדעו לכם, באדם יש כוחות מטורפים. יודעים מתי הם מתגלים? מתי הם מתגלים הכוחות הגדולים, אתם יודעים? בזמן של צרה ומצוקה ופחד. מי מגביל אותנו? השכל שלנו. השכל אומר לך, תשמע, אתה לא מסוגל לעשות את זה. ואתה מאמין לו. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. בזמן מצוקה ופחד, בוא נשאל אתכם שאלה, אתה יודע לרוץ? זה לרוץ, זה חיים. טוב? אתה לא יודע לרוץ. אתה יודע לטפס על עצים? ממש לא. ממש לא, אחי. תרצה החוצה, פתאום רודף אחריך אמסטף. פתאום אתה מגלה שאתה סטיב אוסטן אמן פרי הלייב. טו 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 טו. אתה מתחיל לרוץ ואתה לא מאמין שזה אתה. קליפטוס, חלק! אתה רואה אותו על הצמרת. איך הגעת לשם? וואלה, גם אני לא יודע. כלב! פחדת? גילית. אחרי השם ילכו כאריה ישאג. מה זה הפסוק הזה? אחרי השם ילכו כאריה... מה, אריה שואג הולך? אחרי השם ילכו כאריה ישאג, רבותיי, הפירוש הוא שכשאתה שומע אריה שואג, מה אתה אומר? וואלה, איזה שאגה. אתה יודע מה קורה לך אם אתה ביער, אתה שומע שאגה של אריה? אתה מתחיל לרוץ כמו שלא חלמת בחיים שלך. זה לא אמסטף. זה לא איבו ייתן לך ביס. זה לוקח אותך, מרים אותך כמו שאתה מרים מקל. הוא הולך איתך ואוכל את כולך. אתם יודעים איזה פחד? שאף אחד לא יראה דבר כזה בעיניים שלו. אתם לא רוצים לדעת. אני אספר לכם סיפור שסיפרתי לה, בתום יום חמישי, פה סיפרתי לך אותו גם לפני כמה שנים. איזה יהודי אחד יום אחד מתקשר אליי בצהריים למשרד. אני בדי פעם מקבל כל מיני רקושטים כאלה. הלו, כבוד הרב, אני מתרגש, אני מדבר איתך. אמרתי לו, כן, זה לא אלוקים, נשמה, תרגע, מה? מדבר איתך? כן, אתה מדבר איתי, מה אתה? מדבר איתי, מה קרה? וואו, אני מתרגש, אשריך, עליך, כבוד הרב, עליך. טוב, נשמה, מה? מה רצית? רציתי להגיד לך תודה רבה, אבל אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה? אמר לי, הרב, אני נהג מסעית, סוס. גדול, חסון, ענק, 2 מטר, מתאמן. אני אומר לך, הרב, סוס. באמת. וסוס גם בהתנהגות. בהמה, חיה ועוף. מרביץ, מקלל. כל קטטה אתה תראה אותי נמצא שם. משוגע לגמרי. אבל אתה יודע עד מתי? אמרתי לו, עד מתי? פעם אחת שמעתי דיסק שלך. אומר לי, נתת שם שאגה? פירקת אותי. התחלתי לשמוע אותך, אומר לי, רב, אתה לא מאמין. אני שומר שבת, אני מניח תפילין, אני מכבד את אשתי. אומר לי, פעם היית אומר לכבד את האישה, הייתי מכבד אותה באיזה כפה. הרב, מכבד את אשתי. אין, הילדים שלי תלמוד תורה, אתה לא מבין! מה אתה עשית? הוא אומר לו, אני אגיד לך, רוצה להגיד לך, אתה יותר מאריה. אמרתי לו, אוקיי, בוא, מה אתה רוצה עכשיו? אומר, אני רוצה לספר לך סיפור אישי שתדע, ותספר אותו גם לאחרים. אומר לי, אנשים אומרים שקול של אריה שואג, זה מפחיד. אומרים שזה מפחיד. אני בן אדם שלא מפחד מכלום הרב. מכלום, משוגע לכל הראש. הייתי מתעסק עם נחשים, עם הקרים, מה שאתה רוצה. לא מפחד מכלבים, משוגע. הרב, אני הייתי בקניה. לקחו אותי לטיול בג'ונגל. אתה משלם כסף לכמה ילידים כאלה, עם ג'יפ. זה לא ג'יפ, זה כזה כמו אוטו עם ארגז גדול. והם מסתובבים איתך בשטח, בתוך הג'ונגל. אתה רואה אריות, אתה רואה נמרים, אתה רואה פילים, אתה רואה קרנפים, אתה רואה אליגטורים, אתה רואה הכל. קיצר, הם מוקרים אותי ואנחנו מסתובבים ומכירים את השטח, מה זה, הם מדברים עם החיות. כל אחד תרזן. אין דברים כאלה. קיצור, הרב, הגענו לאזור, הם עצרו ואני רואה מרחוק להקה של אריות. היה שם אחד אריה גדול, איזה רעמה, תראו אותו. חתיכת מפלצת.
ואנחנו עם ה... אתה יודע, עם ה... עומדים חשופים בארגז. פתאום האריה נתן שאגה הרב. היינו קרובים אליו בערך 10-12 מטר. אמר לי, הרב, אני באדם שלא מפחד מכלום. אנשים יודעים, אנשים יודעים מה זה שאגה של אריה? אתה יודע מה קרה לי? אני עם כל הגודל שלי, סוס, קפאתי, לא יכלתי לזוז. אתה יודע איזה שאגה? אתה יודע איזה פחד? אומר, חשבתי טוב, ניסיתי להירגע, אני רואה אותו מתקרב אלינו. פתאום הילידים האלה צועקים, בולה, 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 בולה. מה זה בולה, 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 בולה? מה הם אומרים? הם אומרים, הביאו מהר סורגים וסגרו את כל האוטו מלמעלה, תוך שנייה, אלופים. האריה הגיע אלינו, קפץ על הסורגים ונתן עוד שאגה. אומר, בשאגה הזאת נפלתי. נפלתי על הרצפה! אומר, אתה לא מבין איזה פחד. אומר, חודשים התהלכתי עם הרעדה הזאת. הוא אומר לי, אבל בוא נראה, אגיד לך את האמת. צעקה שאתה נתת בדיסק, הפחידה אותי יותר. כך הוא אמר לי. אמרתי לו, ברוך השם, אני מאוד שמח. תשמע, תודה רבה לך שזזלת, חיזקת אותי מאוד. גם אני צריך חיזוקים. חיזקת אותי מאוד. נתת לי כוח. אבל רבותיי, תבינו. ישמוע אריה שואג. זה לא דבר פשוט. אחרי השם ילכו, אתה יודע איך? כי אריה ישאג. כמו שאדם בורח מאריה בריצה כזאת, פתאום הוא מגלה כוחות. שאתה תלך אחרי הקדוש ברוך הוא, אתה צריך כמו אריה ישאג. אתה תגלה כוחות כאלה בריצה הזאת, שאתה לא מתאר לעצמך. כוחות אליים! אריה דבי אליי! כן, אחים יקרים, כן. שאדם בפחד הוא מגלה כוחות. יש מלא סיפורים מזה בהיסטוריה, אנשים שברחו מהשואה, הרימו מרוב פחד, ברחו מהבית, הרימו משקלים, שאחר כך הם לא דמיינו לעצמם, הם הרימו את המשקלים האלה. היה סיפורים בלי סוף בדברים הללו, שאנשים עשו דברים שלא אי אפשר לתאר אותם. למה? כי הוא זרק את השכל. פשוט עשה את כל מה שהוא יכול, והוא גילה כוחות. וזה באמת, בזה אני מסיים, זו הגמרא במסכת עבודה זרה שמספרת על אליעזר בן דורדיה. אליעזר בן דורדיה שהיה אחד כזה שהיה בעל תאווה ומתעסק עם נשים בכל צורה שהיא. אם הייתה איזו אישה שצריך להגיע אליה, לשלם עליה 100 דינרים ו-200 דינרים כמו היום, 500 אלף דולר ו-1,000 דולר ו-10 אלף דולר וגם 100 אלף דולר הולך לשלם. יום אחד הייתה אחת פרוצה, 100 אלף דולר לוקחת מסחרה. עבר עליה כמה נהרות, נסע! כמו היום, תגיד ככה כמה מטוסים. זה הרבה יותר מהיום. אז לא מטוסים, זה שבועות לנסוע. הוא הגיע אליה. והיה איתה. בשעת הרגל דבר, בזמן שהיה איתה. אתם יודעים מה היא אמרה לו? אמרה לו, תדע לך, כמו שההפכה הזאת, הרוח הזאת, הולכת ולא חוזרת, גם אתה אין לך תקנה. יהודי כזה מטורף, גויה, שמסוגל לבוא עד פה בשבילי. אין לך תקנה. הוא ששמע את זה, הזדעזע, שגוי אומר לך דברים כאלה. אתם יודעים מה הוא עשה? הלך ישב על הרצפה וניח ראשו בין ברכה והתחיל לבכות. בנו שלו אומר, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך רחמים, נבקש על עצמנו. שמיים כעשן נמלחו, ארץ כבגד תבלה. הערים וגבעות בקשו עליי רחמים. עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, עצמנו, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה. בקיצור, למי הוא לא הלך? ימים ונערות בקשו עליי רחמים. בקיצור, כתוב במרשה אומר שזה לא לימים ולא לנערות, זה לשר שלהם, כל אחד יש לו שר. סופו של דבר, רבותיי, תשמעו את המילים האחרונות שלו, זה מילים שנוגעות לכולנו, וזה אני מסיים. אמר אליעזר בן דורדיה, אין הדבר תלוי אלא בי. מה אתה הולך נערים וגבעות? תלך לעצמך. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. כשאנחנו נבין שהדבר תלוי בנו, הכל יסתדר. הניח ראשו בן ברכה וגעה בבכייה. אנשים אומרים, מת מבכי, מת מצחוק, שם זה באמת מת, בכה עד שמת. אתם מבינים מה שזה? בכה, מרוב צער עד שמת. בכה ובכה עד שמת. יצאה בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. רבי? זה קולו רבי, איזה רבי? איזה רבי? קולו רבי זה, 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 זה עצה את כל העבירות שבעולם, תראה זה מטורף. אומרים חזל, עמי בכה רבי, בכה רבי, רבי יהודה הנשיא, בכה! ואמר, לא דיין לרשעים שמקבלים אותם בתשובה, אלא עוד שקוראים להם רבי. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. מתי אפשר לקנות עולם הבא בשנייה? קצת התבוננות. יושבים עכשיו ביחד, כולם עכשיו מזדהים איתי, נכון? אתם יודעים מה קורה שיוצאים החוצה? בחצרות אלוהינו יפריחו. וואלה, איזשהו חזק, אחי. אתה בא לאכול שוארמה? שוויה לך. וואלה, יש היום סרט פעולה חזק, אחרי השיעור, אני חייב. הלו, לא הבנת כלום. היית בשיעור, חזרת, איך נאמר אלו דברים שאין להם שיעור.
אתה אהבל מדאורייתא ומדרבנן. קח את הדברים, קחו עמכם דברים. החלטות, נחוש, קדימה! אני רוצה לצאת לדרך, לדרך חדשה, להתחיל להכיר את מי שאמר והעולם לעצמי ולאחרים.